תהרוג אותו, אז תוציא אמו תהרוג. מי יוציא על אמו? מי מזביז עליו? מי בוקר פעם אחת כמו שילמת על זה? 1300 על האפס ה... ביי, איזה אנשים מלשינים יש במשחק הזה. שוטר בן זונה. גם יש רקורד רנדום איזה, מה זה עזור לך? הוא שוטר, הוא קבל איזה בלוק בלקליסט. לא קבל איזה כלום. מה שאכפת לך שהוא קבל בלקליסט ואחרי 5 שנים. זה לא משנה, אתה יודע כמה פעמים עשיתי את זה. תקשיב, אם הוא עושה יותר מדי חמור, גם יכול לחטוף בן לחודש. שאלה כמה זה חמור מאוד, תצלם שהוא עושה את זה כל פעם ותראה. מה אני על... אתה יודע מה לעשות? תראה בוא נעשה, עד שיגמר את הכדורים, תראה יגמר את הכדורים, הוא יתמח שרק ייכנס. וואו, איזה נובר. נכנס לטרקטורון בורח. איפה הוא? איפה הוא? סחוב! סחוב אותו! סחוב אותו קצת! אני אוכל להיות שוטר ואז אני לקמפה מתי משהו. כן, כן, חכה רגע, אבל יש לי NLR, אני צריך להיכנס שאני לא אמות מהNLR. אין, זהו, כבר עוד שנייה לא יהיה לו כדורים. הנה הוא. בואי ככה, בוא. איזה נוג מסריח, יואו, הוא לא עוזר לי בכלום. איזה אחד פה. וואס דה פאק. כמה יש פה?